תסתכלו רגע על המקום הזה פה מאחוריי. הוא נקרא כלא מעשיהו. זה המקום שאליו מגיעים אנשי ציבור שהורשעו בעבירות שיש עמן קלון. וישבו או שיושבים פה נשיא ושר אוצר ושר פנים ושר בריאות וראשי ערים, כל האנשים שהיו או עודם שותפים לחגיגת השחיתות. והדבר הלא יאומן הוא שיש אנשים שיצאו מפה אחרי הכלא וחזרו לחיים הציבוריים, וכולם, כל המערכת הפוליטית, אומרים שזה בסדר. אחרי 7 שנים הפסקה הם שילמו את חובם לחברה, למה שלא יחזרו? זה צריך להיפסק. הם לא יכולים לחזור. למה? כי מושחתים נמאסתם. על שולחן הכנסת הבאה, יש עתיד תניח הצעת חוק שאומרת דבר פשוט. ביצעת עבירה שיש עם הקלון, ישבת פה בכלא, אתה לא תוכל להיות שר בממשלה, אתה לא תוכל להיות חבר כנסת, אתה לא תוכל להיות ראש עיר, לא 7 שנים, לא 20 שנה, לא תוכל. אף פעם. נקודה. אני לא אומר, אתה רוצה לשקם את חייך, אהלן וסהלן. לא בכנסת, לא בממשלה, לא בלשכת ראש העיר. הצעת החוק הזו היא חלק מחבילת חקיקה אגרסיבית שאנחנו הולכים להניח על שולחן הכנסת הבאה ביום שבו היא תושבע. אין מפלגה אחרת שיכולה לעשות את זה. יש עתיד היא המפלגה היחידה, שאף אחד מראשי הבחיריה או חברי הכנסת שלה לא נחקר, נחשד, נעצר, שתק בחקירה או ישב בבית סוהר. אני לא, אגב, מאמין, אגב, שאני אומר את זה בתור הישג. זה צריך להיות הסטנדרט של מדינת ישראל. אבל אנחנו חיים במציאות שבה שומרי הסף שותקים כשראש הממשלה מתחבא מאחורי אשתו והופך את בית ראש הממשלה לארמון של קיסרות מנותקת ונהנתנית. מה הבעיה להגיש דוח על הוצאות? שימו 5 חוקרים, תחזרו עם התוצאות תוך שבוע. מה הבעיה לבדוק את הבקבוקים ואת ריהוט הגן ואת המים בבריכה בקיסריה ואת הגלידה פיסטו? ההתנהלות הזאת חייבת להיפסק. חבילת החקיקה שנשים תעצור את השחיתות ותחמיר את הענישה ותסתום את הפרצות שדרכן המושחתים מסתננים לחיינו. אישי ציבור שיקראו לחקירה לא יוכלו יותר להשתמש בזכות השתיקה. הם יצטרכו לתת את כל התשובות לכל השאלות. מי ששותק בחקירה יש לו מה להסתיר. זו זכותו, אבל אז שלא ימשיך להיות נבחר ציבור. אם אתה רוצה את כל ההטבות של נבחר ציבור, אתה לא יכול לשתוק בחקירות. אתה רוצה לשתוק בחקירה, תעזוב מיד את המשרה שלך בכנסת או בממשלה או בעירייה. מי שהוגש נגדו כתב אישום, יעזוב את תפקידו באופן מיידי. אנחנו נחיל את מסקנות ועדת שמגר לגיבוש כללים של אתיקה גם על הממשלה וגם על חברי הכנסת וגם על ראשי רשויות מקומיות ועל כל נושא המשרות הבחירות והשירות הציבורי. וכדי לחזק את ההרתעה, נתקן את חוק העונשין ונקבע את חובת גזירת עונשי מינימום כבדים נגד אישי ציבור ועובדי ציבור שסרחו. מי שגונב את הקופה הציבורית צריך לדעת שזה לא ייגמר בעבודות שירות. זה ייגמר פה, בכלא. הכספים הקואליציוניים יבוטלו על פי חוק. עבירת הפרת אמונים תוגדר בחוק ותמנע מאנשי ציבור לקבל טובות הנאה, לא ישירות, לא בעקיפין, לא בשום צורה אחרת. מכרזים ממשלתיים ועירוניים יהיו שקופים ופתוחים לכולם. מספיק עם זה שבכל פעם שיש מכרז עם כסף גדול, אנחנו מגלים בסוף שמי שזכה בו זה איזה מקורב או של ראש העיר או של שר בממשלה. זה רק חלק מהחבילה. היא תהיה גדולה, היא תהיה אגרסיבית והיא תהיה יעילה, כי מדובר במצב חירום לאומי, לא פחות. המושחתים לא רק גונבים לנו את הכסף, הם גם דורסים את החוזה הבסיסי שיש בין האזרח למדינה ומנפצים את אמון הציבור בשלטון והם הורסים לנו את המדינה. החוקים למלחמה בשחיתות נכתבו בהתייעצות עם חוקרי המכון הישראלי לדמוקרטיה. הם יובאו מחר במלואם בכנס המכון. אנחנו נוביל את התוכנית הזו. אנחנו נלחם על התוכנית הזו, ואנחנו נעביר אותה, אם צריך, על הראש של כולם. בדיוק כמו שהעברנו את השוויון בנטל,
ואת הממשלה של 18 שרים. אם המפלגות האחרות ירצו להצטרף, מצוין. אם הם לא ירצו להצטרף, נכריח אותו. תודה רבה.